ראשית ברך אבותינו הקדושים התורים אברהם יצחק ויעקב יוסף משה ואהרון דוד ושלמה שרה רבקה רחל ולאה וכל הקהילות הקדושות. הוא יברך את חברנו ודין אמרנו מרי משה זרן בן רחל. אנא אין רפנה לו, אנא אין רפנה לו, שהקדוש ברוך הוא ישים עליו כל גזרות קשות ורעות, ינצל מכל פגע ונגע, מכל קנאה, מכל שנאה, מכל עין הרע, מכל מיני בלבולים, מכל מיני חלומות רעים וקשים, מכל מיני אנשים רעים, מכל מיני אנשים סוטים, מכל המחלות, מכל הסכנות, מכל האינתיפאדה, והחיזבאללה, והמזבאללה, והשיעים, והחמאס, והג'יהאד האסלאמי, והג'יהאד המוסלמי, והוואקף, והמואזין, אבו עיסא, אבו מוסא, אבו סוסא, אבו קוסא, אבו עלה, אבו ירד, אבו מאזן, אבו שוקרי, אבו חומוס, אבו טחינה, אבו שקשוקה, אבו אנטה, אבו זנגה, ברכה והצלחה, ויעלה מיכאל הרב יצטעב, יעלה מעלה, ויהיה מפכ"ל בעזרת השם בקרוב, בכל אשר זה יצליח, וירוויח, וישב על השטיח, ויאכל אבטיח, ויביא את המשיח.